אז דיברנו על העורקים הקורונריים ועל תפיסה של טרשת, תפיסה חדשה. אבל העורקים הקורונריים זה לא רק האיבר היחידי בלב. התפיסה היותר מעניינת היא מה קורה לשריר של הלב. ואתם עדים כמוני כל יום לנשים, בדרך כלל זה נשים, שמגיעות למחלקה עם בצקת ריאות, עם תפקוד סיסטולי טוב. אנחנו תמיד שואלים את עצמנו למה אנשים האלה לעשות בצקת ריאות. ואז אם יש אקואיסט טוב, אז הוא כותב שיש diastolic dysfunction, ואנחנו לא בדיוק מבינים את המחלה הזאת. אבל אם האישה הזאת היא שמנה, אנחנו מתחילים להבין מה קורה. ומה שאנחנו רואים פה, שכשיש לנו ההשמנה האפיקרדיאלית גורמת למספר תהליכים שמובילים להארט פיילר. היא מובילה להיפרטרופיה של שריר הלב, לאקסטרצלולר מטריקס אקומוליישן, לאפופטוזיס של תאי שריר הלב, ולשינוי מטאבוליזם של שריר הלב. וזה מחקר בעכברים שמדגים את התהליך הזה. למשל, אם אתה לוקח ווילד טייפ, לעומת זאת אם אתה דופק לו איזשהו אנזים, וכתוצאה מכך הוא אוגר יותר טריגליצרידים בתוך שריר הלב, אוקיי? אנחנו יכולים לראות פה וקואלות של שומן בתוך שריר הלב של אותו עכבר, שאנחנו העלינו לו את הביטוי של אצטיל קואנזים A סינתטז. ואם אנחנו מטפלים באותו עכבר על ידי לפטין, אנחנו מורידים את שקיעת השומן בתוך השריר שלו. זאת אומרת, זה העכבר הטבעי, זה העכבר שאוגר שומן בתוך שריר הלב, וזה העכבר שטיפלנו בו למרות שהוא אוגר. עכשיו, מה שקורה זה שאנחנו, בעכברים האלה, אנחנו יכולים לראות שתפקוד הלב שלהם הוא תלוי כמה טריגליצרידים הם מכניסים לתוך שריר הלב. ככל שטריגליצרידים יותר גבוהים, ככה תפקוד הלב שלהם יורד. ואפשר להבין את זה על ידי הסכמה הקצת מסובכת הזאת, והתובנה ששריר הלב הוא מדהים ביכולת שלו לנצל אנרגיה. זה אולי האיבר היחידי בגוף שיכול לעשות סוויץ' בין ניצול אנרגיה על ידי free fatty acid לבין carbohydrates. אוקיי? כאשר שריר הלב במנוחה והוא לא במצוקה, הוא לוקח free fatty acids ומייצר מהם אנרגיה. הייצור אנרגיה כתוצאה מה-free fatty acid הוא צורך אנרגיה, ולכן הנט אפקט של האנרגיה שנוצרת כתוצאה מה-free fatty acid היא נמוכה, הוא נמוך. לעומת זאת, הייצור אנרגיה מהקרבוהידרט הוא מאוד גבוה, והוא צריך להשקיע הרבה פחות, שריר הלב צריך להשקיע הרבה פחות אנרגיה כדי לייצר אנרגיה, לכן הניצולת מאנרגיה מפחמימות היא הרבה יותר גבוהה. וככה שריר הלב שלנו יודע לעשות את הסוויץ'. כאשר הוא במנוחה, והוא איננו דורש להרבה אנרגיה, הוא לוקח את ה-free fatty acid שבא מהאפיקרדיאל פט, מנצל אותו ומייצר אנרגיה. כאשר הוא בסטרס, הוא לוקח את הסוכר שיש לו, מולקולות הגלוקוז, מייצר מהם אנרגיה, והוא הרבה יותר יעיל. ואחת המחשבות, שכאשר נשים, זה בעיקר נשים, אבל גם גברים, משקיעים הרבה מאוד שומן בתוך שריר הלב, הם אינם יכולים לעשות את הסוויץ' הזה. ולפיכך, הדיאסטוליק דיספונקשן, המשמעות שלו, שכאשר הלב צריך לעבור ממטאבוליזם של חומצות שומן למטאבוליזם של קרבוהידרט, הוא איננו מסוגל לעשות את זה, ואיננו מסוגל לקבל את אותה אנרגיה שהוא צריך. ולכן, ההתפתחות של אי ספיקת הלב. אז זה היה מבוא קצר על התובנות היום של השמנה ומחלות קרדיו-וסקולריות, וזה על קצה המזלג. עכשיו, אם אנחנו נתייחס ל-GLP-1 בניסיון להתבונן קצת אחרת, אז אני לא יודע אם שמעתם אתמול על GLP-1, אבל GLP-1 בעיקרון פותח כתרופה לסוכרת. אבל עם השימוש בו, התגלו הרבה מאוד תופעות לוואי מאוד מבורכות, למשל הפחתת משקל מאוד משמעותית, שלא נדבר עליה היום, והרבה תופעות לוואי טובות. אחת מתופעות הלוואי המעניינות ביותר, היא ההשפעה של GLP-1 על המערכת הקרדיו-וסקולרית. אז השאלה בכלל אם GLP-1 משפיע על המערכת הקרדיו-וסקולרית, והתשובה היא כן. למה התשובה היא כל כך ברורה? משום שבלב אנחנו מוצאים קולטנים ל-GLP-1, ואם יש קולטן ל-GLP-1, אז סימן ש-GLP-1 עובד שם. אוקיי, אנחנו מוצאים קולטנים גם באנדוטל, באנדוקרד, גם במיוציטים, כך שלמעשה ה-GLP-1 עובד גם על העורקים וגם על שריר. עכשיו אני לא אדבר על ההשפעה של הפחתת משקל על המחלות הקרדיו-וסקולריות, זה פרק נפרד בפני עצמו, אני אדבר על ההשפעה הישירה.
אז קודם כל יש השפעה ישירה על העורקים הכליליים. דרך הגברת ה-E-NOS, אלו המחשבות, וה-NO, זאת אומרת, דרך הגברת הווזודילטציה של העורקים הכליליים. אנחנו יכולים לראות מחקרים ראשוניים שנעשו על ידי הזלפה של GLP-1 נטיבי. כאשר הזליפו GLP-1 באנשים סכרתיים, היכולת לעשות וזודילטציה הייתה הרבה יותר גבוהה מאלה שקיבלו סליין. אוקיי? וכשבדקו את התופעה המעניינת הזאת שמתן GLP-1 עושה וזודילטציה, מצאו במחקר הזה, מחקר מאוד ראשוני ב-2004, ואז הזליפו GLP-1 נטיבי, הזליפו GLP-1 נטיבי לאנשים סכרתיים, מצאו את התופעה הזאת שהיה וזודילטציה משמעותית לעומת סליין. כשבדקו את התופעה הזאת באנשים ללא סכרת, לא מצאו את התופעה הזאת. אבל זה מחקר מ-2004, ולאחרונה התפרסם מחקר ממש בסוף 2011 בדיאבטיס קר, מחקר מאוד מעניין, לא נראה אתכם בכל הפרטים, אבל פה לקחו אנשים שהיו לא סוכרתיים עם פלצבו קונטרול, אנשים לא סוכרתיים עם GLP-1, אנשים סוכרתיים עם פלצבו ועם GLP-1, ואם אני אסכם, וזה השקף שמסכם את זה, כאשר אתה נותן לאנשים גם סוכרתיים וגם לא סוכרתיים, GLP-1, אתה מגביר את הווזודילטציה של העורקים. אז במחקר הזה נמצא שגם אנשים לא סוכרתיים הגיבו למתן GLP-1 בווזודילטציה. מחקר הפעם לא ב-GLP-1 נטיבי בהזלפה, אלא עם קסנטייד. כאשר נתנו לאנשים קסנטייד, מצאו שבהחלט בצורה מרשימה, אחרי ארוחה יש וזודילטציה של העורקים. אז אחד הדברים שאנחנו יודעים ומבינים ש-GLP-1 מטפל היטב בווזודילטציה של העורקים, כולל העורקים הכליליים. זה התחלת התובנה מה GLP-1 עושה בלב. השאלה או ההתבוננות הנוספת והמאוד מעניינת היא דרך התובנה של מה GLP-1 עושה. אתם יודעים שה-GLP-1 הוא נראה ככה, 7.36, כאשר בא DPP-4, וה-DPP-4 חותך את ה-GLP-1 בנקודה 9, ואז נוצר לנו שיער שנקרא 9.36, וה-9.36 נחשב עד היום לשיער שהוא איננו אקטיבי. ולפיכך, מה שה-DPP-4 עושה, הוא מנטרל את ה-GLP-1 כעבור דקה או שתיים בדם, ולכן ה-GLP-1 בדם הוא פעיל לזמן קצר מאוד. לכן הרעיון היה לתקוף את הנושא הזה או על ידי מתן מעכב של DPP-4, ולכן ה-GLP-1 הנטיבי נשאר יותר זמן בגוף, או לתת מבחוץ GLP-1 7.36. אז התובנה הזאת שוב השתנתה לאור המחקרים הללו, שלקחו ווילד טייפ, לקחו עכבר שנתנו לו GLP-1, ולקחו עכבר שעשו לו נוקאוט של הרצפטור ל-GLP-1. עכשיו, מה הם עשו בעכברים האלה? בכל העכברים האלה הם קשרו את ה-LAD למשך חצי שעה, יצרו acute MI, ופתחו את ה-LAD אחרי זה כדי ליצור מנגנון שנקרא איסקמיה ורפרפוז'ן. אז מה שהם ראו זה שכאשר אתה עושה את זה לווילד טייפ, אתה עושה לו איסקמיה, השארית של שריר הלב שלו היא קטנה ביותר, כי עשינו לו acute MI, פגענו לו בשריר הלב. כשאתה לוקח את אותו עכבר ועושה לו איסקמיה ורפרפוז'ן, ואתה נותן לו GLP-1, אתה מציל לו את שריר הלב בצורה משמעותית. ואתה נותן עכבר הזה GLP-1, עושה לו איסקמיה, ממשיך לתת לו GLP-1, אתה משמר את התפקוד של שריר הלב הרבה יותר טוב מהעכבר הזה. אבל אותה תופעה הם גילו כאשר הרצפטור ל-GLP-1 לא קיים. ומכאן הם הגיעו למסקנה שייתכן שחלק מהתהליך לא עובר רק דרך GLP-1. ובאמת, המסקנה הייתה שכשמסתכלים על הרמננט הזה של 9.36, שהוא לא נקשר לרצפטור של GLP-1, הוא חלק מהתהליך, והתובנה היום מדברת על זה, ולא ברור בדיוק איך זה קורה, שיש לנו את ה-DPP-4 שחותך את ה-7.36, חותך אותו, מייצר 9.36, וה-9.36 יש לו כנראה רצפטור שעדיין לא זיהו, ודרך הקולטן הזה של ה-9.36, אנחנו מצליחים לקבל אפקט מגן על המיוקרד. אז אם אנחנו מסכמים כרגע את הנושא הזה, הפעולה של GLP-1 7.36, שזה ה-GLP-1 שאנחנו נותנים מבחוץ, ביאטה וויקטוזה, היא אנוטרופית, היא משפרת את הגלוקוז אפטק, היא משפרת את האיסקמיק פרקונדישן, והיא עושה וזודילטציה. לעומת זאת, ה-9.36
כנראה של non-inotropic action, modest glucose uptake, אבל הוא עובד חזק מאוד על הווזודילטציה. אלו הנחות היום שהולכות ומתבררות עם יותר ויותר מחקרים. אז ברור לנו שהאפקט של GLP-1 הוא אפקט מאוד רב על וזודילטציה ועורקים ועל אנדוטל. עכשיו, מה קורה לנושא של גורמי סיכון? הראיתי לכם מספר מחקרים בודדים שה-GLP-1 עובד גם על המיוקרד וגם על האנדוטל, אבל אנחנו כולנו מכירים את גורמי הסיכון, כן? All school, LDL, טריגליצרידים, HDL, לחץ דם, סוכרת וכו'. אז זה אוסף של מחקרי הליד, ובמחקרי הליד שהשתמשו בלירגלוטייד, בכל המחקרים הראו שיש שיפור משמעותי, הן ברמת הטוטל כולסטרול והן ברמת ה-LDL, וכשאתה מוריד את ה-LDL, אתה מוריד באופן משמעותי את הסיכון להתפתחות מחלה כלילית, ויש לנו הפחתה משמעותית ביותר של הטריגליצרידים. אמנם אין הגברה של ה-HDL. עכשיו, מה המשמעות של הפחתת טריגליצרידים? אני מניח שאולי אבישי קצת יתייחס, אבל אני אומר בקצרה שבכל מחקרי הטריגליצרידים, שהורידו את הרמה של הטריגליצרידים, לא קיבלו תוצאה מיטבית, כולל מחקר האקורד והפילד של המחקרים האחרונים שהיו בשדה הזה, כאשר טיפלת בפיברטים, הורדת את הטריגליצרידים, לא קיבלת אנד פוינט קרדיו-וסקולרי. השאלה הייתה למה, והתשובה הייתה כנראה שבחרו את החולים הלא נכונים. וכשאתה עושה סאב-גרופ אנליזיס ומוציא מתוך המחקרים האלה את אותה קבוצה שהייתה מטאבוליק סינדרום, דהיינו טריגליצרידים גבוהים ו-HDL נמוך, דהיינו דיסליפידמיה אתרוגנית, באותה קבוצה הייתה משמעות עצומה להפחתה של הטריגליצרידים ומניעת אירועים קרדיו-וסקולריים. אז התשובה היא, אם בזופיברטים או פנופיברטים מפחיתים אירועים קרדיו-וסקולריים, התשובה היא בגדול לא, אבל אם אתה לוקח את הקבוצה שבגללה צריך לתת את הפנופיברטים, את המטאבוליק סינדרום, אלה טריגליצרידים גבוהים ו-HDL נמוך, בקבוצה הזאת בהחלט כן. עכשיו, אחת הביקורות הגדולות על המחקרים האלה, שבעצם מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את הטריגליצרידים בצום. איך אנחנו אומרים לאנשים לבוא בצום של 12 שעות, ואז לוקחים את רמת הטריגליצרידים, ואז נותנים להם את הבזופיברטים לפי הרמה הזאת. אבל כשמסתכלים, ברוב החיים שלנו הם לא בצום. והשאלה היא, מי יותר חשוב לפרוגנוזה? האם הפסטינג טריגליצרידים או הפוסט-פרנדיאל? בדיוק אותה שאלה שאנחנו שואלים גם בגלוקוז. ובגלוקוז אנחנו יודעים היום באופן ברור שהפוסט-פרנדיאל גלוקוז הוא הרבה יותר קורלטיבי לקרדיו-וסקולר דיזיז מהפסטינג. ואז התחילו לשאול האם זה לא נכון גם עם טריגליצרידים. זאת אומרת, האם פוסט-פרנדיאל טריגליצרידים הם לא יותר מנבאים מאשר פסטינג. ויש הרבה מאוד דעות במחקרים לא מועטים שמראים שאכן פוסט-פרנדיאל טריגליצריד הרבה יותר מנבאים למחלה קרדיו-וסקולרית. אחת המחשבות, איך GLP-1 קשור לטריגליצרידים בדם, הם דרך הרבה מאוד מנגנונים. הפחתה של הלימף פלואו, upper production, הפחתה של upper production, גסטריק ליפז, אינטסטינל טריגליצרידים יורדים, גסטריק אמפטינג יורד, סטייטי עולה, מיל סייז יורד, והתוצאה הסופית שהפוסט-פרנדיאל ליפיד אין בלאד יורד. זאת אומרת, כשאנחנו נותנים GLP-1, אנחנו מורידים את המנגנון הפוסט-פרנדיאלי, ואפשר לראות את זה פה במחקר הזה, כשאתה נותן אקסנטייד מול פלצבו, פוסט-מיל, תראו, זה עם אקסנטייד, זה עם הפלצבו, חד משמעית אנחנו מצליחים להוריד פוסט-פרנדיאלי בצורה מאוד מרשימה את רמת הטריגליצרידים. כשאנחנו מורידים את רמת הטריגליצרידים, אנחנו גם מורידים את הסיכון הקרדיו-וסקולרי. כשאתה נותן DPP4, אתה עושה אותו דבר, כשאתה נותן סיטגליפטין, אתה מוריד את רמת הטריגליצרידים, אבל כשאתה חוסם את הרצפטור GLP-1, אתה מנטרל את ההשפעה הזאת, ולפיכך הבינו שההפחתה של טריגליצרידים, גם עם DPP4 איניביטור, היא דרך הרצפטור של GLP-1. ההשפעה המעניינת ביותר על גורם סיכון, להערכתי, היא ההשפעה על לחץ הדם. כשהתחילו לתת את ה-GLP-1, דבר שלא ציפו לו, ראו שאנשים הורידו את לחץ הדם שלהם בצורה מאוד מאוד מרשימה. אז באו אנשים ואמרו, אולי ההפחתת לחץ הדם הזאת קשורה להפחתת המשקל. ברור שאם אדם יורד במשקל, אוקיי? כל משהו כמו 10 קילו זה 2 מילימטר כספי, אז אנשים יורדו בלחץ הדם. אבל התשובה לטענה הזאת היא בלוח זמן.
אם מסתכלים, ההפחתה בלחץ הדם, תחת השימוש ב-GLP-1, מתרחשת כבר משהו כמו שבוע, שבועיים, מהתחלת הטיפול, שבוודאי בשבוע, שבועיים הראשונים, אנשים לא יורדים בצורה משמעותית במשקל. ולכן התובנה היא ש-GLP-1 משמש כתרופה אנטי-היפרטנסיבית. וזה מחקר מאוד מעניין עם אקסנטייד, שעשו למעשה היום בכל המחקרים של לחץ דם צריך לעשות הולטר של לחץ דם, ABPM, כי בלעדי זה אנחנו לא ממש מתייחסים לתוצאות. וב-ABPM, בחולים עם יתר לחץ דם, אוקיי? כאשר הבייסליין היה מעל 120, זה אפילו לא יתר לחץ דם, נקדם לחץ דם, ראו שהייתה הפחתה מאוד מאוד משמעותית של לחץ, תסתכלו על איזה ערכים, 13 מילימטר כספית הפחתה עם אקסנטייד בלילה. זה שווה ערך משהו כמו 2.5 תרופות ליתר לחץ דם. אוקיי? זה שווה ערך לשתי תרופות ליתר לחץ דם. הערכים האלה שמקבלים ב-ABPM. אז אלו חולים סכרתיים. אתם יודעים שחולים סכרתיים מאוד קשה להוריד את לחץ הדם, אבל באופן קונסיסטנטי בכל המחקרים, הן עם לירגלוטייד והן עם אקסנטייד, בכל המחקרים הטיפול ב-GLP-1 אנלוגס הוריד את לחץ הדם. זה מחקר ראשון שהשתמשו בלירגלוטייד באנשים שמנים לא סוכרתיים. ה-20 שבועות הראשונים שלו התפרסמו בלנצט, והמעקב אחרי 104 שבועות התפרסם לא מזמן. זאת אומרת, שנתיים טיפול באנשים שמנים לא סוכרתיים. תחת טיפול בלירגלוטייד. לא משנה כרגע איך הם עשו את זה, הם ישבו את לירגלוטייד במינונים שונים, כולל מינונים שאנחנו לא מטפלים בהם עדיין. אוקיי? 2.4 ו-3. אנחנו מטפלים עד 1.8. מול אורליסטאט, כעבור שנה כל החולים עברו לקבל 3 מיליגרם לירגלוטייד. ואז הם המשיכו את השנה האחרונה עם 3 מיליגרם לירגלוטייד. תסתכלו מה קרה מבחינת לחץ הדם. אוקיי? במינון הכי גבוה, במינון של 3 מיליגרם, אנשים אחרי כשנתיים הורידו את לחץ הדם שלהם ב-12 מילימטר כספי. לחץ דם הסיסטולי. מאוד מרשים. הפיטפול, וצריך לשים לב לזה, שאנשים האלה שמקבלים לירגלוטייד או אקסנטייד, מעלים את הדופק שלהם, ולכן צריכים לשים לב לזה מאוד טוב. אנשים עם הפרעות קצב, אנשים עם דופק מהיר מלכתחילה, צריכים להיות במעקב או לשקול אם מגיע להם את זה בכלל. אז למה GLP-1 היא תרופה אנטי-היפרטנסיבית כל כך טובה? כשנותנים לעכברים שנקראים דל רט, שהם מאוד רגישים למלח, אז עשו את המחקר הזה, ונתנו לעכברים הללו, היה פה פלצבו ועכברים שקיבלו GLP-1, בשבוע הזה, בנקודת 0, נתנו לעכברים האלה מלח, וכמובן שהם פיתחו יתר לחץ דם. העכברים שטופלו ב-GLP-1 אנלוג, לחץ הדם שלהם היה הרבה יותר נמוך, לעומת אלה שלא טופלו ב-GLP-1 אנלוג. heart rate היה פחות או יותר שווה. וכשהסתכלו מה קרה לתפוקת השתן שלהם ולהפרשת המלח, התחילה להתברר התשובה למה התרופות האלה כנראה מורידות את לחץ הדם. התברר שהעכברים שקיבלו GLP-1 אנלוג השתינו יותר והפרישו הרבה יותר מלח. בדקו אם זה קיים גם בבני אדם, ואכן כן, תפוקת השתן של האנשים שקיבלו GLP-1 הייתה הרבה יותר גבוהה, וכן תפוקת המלח שלהם. ולמעשה, אחד האפקטים המשמעותיים של GLP-1 אנלוג, הפרשת נוזלים והפרשת מלח, כמו משתן. אז כשאנחנו מסתכלים על האפקט, כיצד GLP-1 אנלוג עושה את זה, הוא וזודילטטור לא רע, והוא גם משתן לא רע, ושני התכונות הללו מובילות את זה שמוריד את לחץ הדם. האם גם DPP-4 עושים את זה? אז יש רק מחקר אחד שפורסם בספרות, נתנו לנבדקים בריאים ללא יתר לחץ דם במשך כ5 ימים סיטגליפטין 100 מיליגרם פעם ביום, וראו שאכן כשהם לקחו את זה בהולטר לחץ דם הממוצע, גם הסיסטולי וגם הדיאסטולי ירד, לא באותה מגניטוד, אבל בהחלט הייתה תופעה של הפחתת לחץ דם. אז אנחנו מדברים על דיורזיס, אז וזודילטיישן, CNS אפקט לא נדבר, ועל הפחתת משקל לאורך זמן. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים, beneficial effect על ה-coronary artery, יש לנו improve endothelial function, improve lipid profile ו-decrease systolic blood pressure, ולפיכך זאת המחשבה שהמנגנונים שפועלים על ה-coronary artery. מה קורה בשריר? אז
כמו שדיברנו על העורקים, אנחנו נדבר עכשיו על השריר, עדויות מאוד מעניינות. כשאתה עושה נוקאוט מאוס ל-GLP-1 רצפטור, אתה רואה שלמאוס הזה יש פרוליפרציה עצומה של שריר הלב, היפרטרופיה עצומה בשריר הלב. אם אין לעכבר הזה GLP-1 רצפטור, יש היפרטרופיה מאוד גבוהה, דהיינו אם חסר לו GLP-1, הוא עושה היפרטרופיה של שריר הלב. למה התחילו לחשוב על זה? כי מישהו מאוד אמיץ עשה איזשהו מחקר. במחקר הזה הוא לקח 11 חולים סכרתיים שעברו acute MI, וב-72 שעות הראשונות של ה-acute MI, לחולים סכרתיים, הוא הזליף להם IVGLP-1. מחקר מאוד ראשוני, מאוד אמיץ ב-2004. ומה שהוא ראה, שהחולים הסכרתיים הללו שקיבלו את ה-GLP-1 IV, שיפרו באופן משמעותי את תפקוד הלב שלהם. לעומת אותם חולים שעברו acute MI בלי GLP-1 אנלוג. ואז התחילו לשאול שאלות. האם ל-GLP-1 יש איזשהו תפקיד על המיוקרד ב-acute MI? והלכו לחיות מעבדה ויצרו את אותו ischemic perfusion state, ומה שראו, שהחיות שטופלו לפני ה-ischemic perfusion, שטח האוטם שלהם היה קטן בהרבה מאותם חיות שלא טופלו. זאת אומרת, על ידי הזלפת GLP-1 אנחנו מצליחים לנטרל את הנזק המיוקרדיאלי תוך כדי acute MI. וזה המחקר נוסף, וכתוצאה מההזלפה של ה-GLP-1, החיות האלה שיפרו באופן משמעותי את הקרדיאק אאוטפוט שלהם. זה מחקר בעכברים, זה מחקר עם אקסנדייד בכלבים, אותה תופעה. פחות נזק, יותר תפקוד הלב, ואחת המחשבות היה שבאמת אנחנו מצליחים לעשות סוויץ' יותר טוב עם ה-GLP-1 מפרי-פטי אסיד לקרבוהידרט. נתון נוסף היה, שנתנו, יש היום, לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש GLP-1 שלא נותנים אותו פעם אחת ביום, אלא נותנים אותו פעם אחת בשבוע. אוקיי, יש כבר אחד שנכנס, קיבל את ה-FDA approval, זה האקסנטייד לאר, וזה ה-GLP-1 אחת שבועי היותר מתקדם, אולי היותר חדש, שלא לא נכנס עדיין לשימוש, נקרא אלביגוטייד. וכשנתנו אלביגוטייד, אוקיי, ככל שטח של האוטם הוא יותר כחול, אז הוא יותר איסקמי. אתם יכולים לראות פה את החתכים של שריר הלב של אותם חיות. כשנתנו אלביגוטייד, הפחיתו בצורה משמעותית האינפרקט סייז. זה כבר ידענו ממחקרים קודמים. אבל מה שהם הראו במחקר הזה, שההסבר לזה, הוא אותו הסבר שאמרנו מקודם. כשנתנו את האלביגוטייד, את ה-GLP-1 אנלוג, גרמו לכך ששריר הלב הפגוע ישתמש יותר בגלוקוז, וישתמש פחות ב-free fatty acids. אוקיי? זאת אומרת, פה זה פעם ראשונה הוכחה שהצלחנו לשנות את המטאבוליזם של אותו שריר לב פגוע. כי אמרתי לכם שיש בעיה באותם חולים שהם לא מסוגלים לעבור מ-free fatty acids לקרבוהידרט, לכן שריר הלב יותר פגוע. כשאני מצליח לעשות את הסוויץ' הזה בחזרה או לשכנע במרכאות את הלב, להשתמש יותר בקרבוהידרט, אנחנו מצליחים לתפקד, לגרום ללב לתפקד יותר טוב, לפתח פחות congestive heart failure. בנוסף לזה אנחנו גם יודעים למדוד היום את התכולה של הטריגליצרידים בתוך שריר הלב על ידי MRS, וכשבדקו את התכולה של free fatty acids בתוך שריר הלב, ראו שכתוצאה מ-GLP-1 אנלוג, אנחנו מצליחים להוריד את התכולה של free fatty acids בתוך שריר הלב ולגרום לשריר הלב לתפקד יותר טוב. עשו אותם מחקרים עם DPP-4 איניביטור, ולהפתעת האנשים לא מצאו את ההשפעה הזאת. זאת אומרת, כשאתה נותן DPP-4 איניביטור, אתה לא מצליח להקטין את שטח האוטם, אבל, לעומת זאת, העכברים האלה שרדו יותר. זאת אומרת, למרות שלא הצלחתי להקטין את שטח האוטם, הצלחתי למנוע את התמותה של אותם עכברים במנגנון של איסקמיה ורפרפוזיה. אז למה זה קורה? זה קורה מסיבה אחרת. זה קורה מסיבה שיש לנו אנדותליה פרוגניטור סלס. אנדותליה פרוגניטור סלס זה תהליך מאוד מעניין, שאנחנו מסוגלים לייצר במח העצם שלנו פרוגניטור סלס, שמגיעים לאנדוטל, ומתחילים לייצר הגנה על שריר הלב. וההגנה על שריר הלב הזאת היא מאוד חשובה, במיוחד בחולים סכרתיים. כאשר אני חולה סכרתי, אני מצליח מעט מאוד לייצר אנדותליה פרוגניטור סלס, ולהגן על כלי הדם שלי. למה זה קורה? כי ה-DPP-4 מפרק את ה-EPCs. כאשר אני נותן inhibition של DPP-4, אני מצליח להעלות את האנדותליה פרוגניטור סלס, ובכך להגן על שריר הלב, ובאמת כאשר נתנו סיטגליפטין, גרמו לזה
שאנשים האלה היה להם יותר endothelial progenitor cells, ולכן הכלי דם שלהם היו יותר מוגנים. מה לגבי clinical outcome? מבחינתי זה דבר יותר מעניין, זה הרבה תיאוריות, אבל האם זה עובד במציאות? אז יש פה שני מחקרים מדהימים, ששניהם פורסמו לאחרונה. לקחו אנשים עם איסקמיה. מוכחת. ונתנו להם לפני מיפוי טיילוב במאמץ, נתנו להם סיטגליפטין 100 מיליגרם. וכשעשו להם את המיפוי, אלה שקיבלו את הסיטגליפטין, שיפרו בצורה משמעותית את הפרפוזיה שלהם תוך כדי המיפוי. כדור אחד של סיטגליפטין שיפר בצורה משמעותית את היכולת של האנשים האלה לתפקד, והמיפוי שלהם היה הרבה יותר טוב. השאלה אם זה קם גם ב-GLP-1, ואכן עשו את אותו מחקר, נתנו לאנשים האלה GLP-1 לפני המיפוי, עשו להם את הדופמין סטרס, דופמין סטרס, ואכן האנשים האלה שיפרו אפילו יותר מהסיטגליפטין את התפקוד הקורונרי שלהם תחת GLP-1, וזה מחקר שנעשה השנה. אוקיי? וזה מוכיח את הקונספט שבאופן עקרוני, כנראה DPP-4 ו-GLP-1 עושים משהו מיטבי הן לאנדוטל והן למיוקרד. נקודת הזרה אחת, התרופות הללו, בעיקר ה-GLP-1, פחות ה-DPP-4, מעלות את קצב הלב. העלייה בקצב הלב הזאת נמשכת, אבל היא מתייצבת, ולכן צריך לעשות איזשהו מעקב, גם אחרי לחץ הדם, שלא ייפול מדי, וגם אחרי קצב הלב. השאלה הכי גדולה בנושא הזה, ואני לקראת סיום, היא מה קורה, האם התרופות האלה בטוחות? אנחנו מכירים את הרוזגליטזון, שמשלשום ירד מהמדפים בארץ, והרוזגליטזון הייתה תרופה לא פחות מבטיחה, היא ראתה תוצאות לא פחות יפות מבחינה קרדיו-וסקולרית, אבל בסופו של דבר כשעשו מעקב יותר ממושך, ראו שהרוזגליטזון מעלה את התמותה הקרדיו-וסקולרית. ולכן יש חשש גדול מאוד גם ב-FDA וגם לנו כמטפלים, שהתרופות האלה למרות שהן מאוד מאוד מבטיחות, בסוף הדרך לא יגרמו לאיזשהו נזק קרדיו-וסקולרי, ולכן בכל התרופות הקיימות היום בשוק יש מחקרים ארוכי טווח של 5 שנים ומעלה, לראות את ה-safety הקרדיו-וסקולרי. אבל בינתיים אנחנו משתמשים בהם. אז בינתיים מה שניתן לנו זה רק להסתכל אחורה, בנתונים רטרוספקטיביים, וזה באמת האנליזה שהתפרסמה בסוף 2011, כאשר היא משווה את ה-GLP-1 מול תרופות פר אוס, ואנחנו רואים שאין עלייה בנזק המיוקרדיאלי, וכאשר אנחנו משווים את ה-GLP-1 גם כלפי חולים שמקבלים אינסולין, אנחנו אפילו רואים איזשהו סמן שזה אולי משפר את ה-outcome הקרדיו-וסקולרי. יש הרבה מאוד הסברים, וזה ההסברים האחרונים למה ה-GLP-1 אנלוג עובדים, חלקם הסברתי לכם בקצרה עכשיו. ולכן אנחנו היום מדברים על האפקט של האינקרטינים, האפקט הקרדיו-וסקולרי של האינקרטינים, על מספר שילובים של מערכות. קודם כל, יש שיפור עצום בגורמי הסיכון, בלחץ הדם, בליפידים. יש כנראה אפקט מגן גם על המיוקרד וגם על האנדוטל של ה-GLP-1, וכנראה ה-DPP-4 עושים את זה במנגנון אחר, במנגנון של ה-EPCs ו-SDF1, ואני מאוד מקווה ואני מאמין שבאופן עקרוני התרופות הללו, אם לא נמצא שום דבר מדאיג באמצע הדרך, יהיו גם תרופות קרדיו-וסקולריות. אז אני רוצה שתיקחו את המסר הבא לקחת הביתה, שעדויות מחקריות מחיות מעבדה מבני אדם מרמזים כי לאנלוגים של GLP-1 ומעקבי DPP-4 יש השפעה מטיבה על תפקוד המטבול של שרירי הלב ותפקוד כלי הדם הכליליים. אלו שני המנגנונים העיקריים שהראיתי לכם. ההשפעה מטיבה הזו מטווחת דרך הקוטן GLP-1, אולם לא רק דרכו, לא רק 736 עובד, אלא גם 936. לאינקרטינים השפעה מטיבה על ערכי השומני הדם, בעיקר טריגליצרידים, והן מטווחות דרך GLP-1. זאת אומרת, אם יש לי חולה מטבולי קשה, מתן של GLP-1 יכול לעזור לי. יש חולים שלא יכולים לקחת סטטינים, שמגיבים לא טוב לסטטינים, שלא מגיבים לסטטינים. GLP-1 עובד יפה מאוד על ה-LDL. אינקרטינים, בעיקר GLP-1, ההשפעה מטיבה על ערכי לחץ הדם, אולם יש רמזים להגברת הדופק וצריך לעקוב אחרי זה. ונותר לנו להמתין לסיום מחקרי בטיחות הקרדיו-וסקולריים של התרופות מהמשפחה הזאת, בכדי לעמוד על ההשפעות המיטיבות לאורך זמן, ועד כל נתונים רטרוספקטיביים לא העלו חשד לנזק משימוש במשפחת תרופות זו. תודה רבה.